מזל טוב עוזי, שתהיה בריא והפועל ושהפועל תנצח כל השנה, ושיהיה לך המון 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 מזל טוב. עכשיו רומי. הפועל שיהיה לך מזל טוב ויהיה לך הרבה יותר והפועל תהיה לך עוזי, יהיה לך הרבה אושר והפועל אני אביא לך מתנה ואני אביא לך כל השנה מתנה גדולה. יופי, עכשיו נועם. נועם, תגיד לי עוזי מזל טוב. מה? מזל טוב עוזי. למה אתה מפריע לי? אני מאוד עייף. את זה אני רוצה. עוזי, תן לי את הכדור שלי. הנה, אתה מבין? מזל טוב. מזל טוב.